בבניין הזה בחיפה נמצאו הבוקר בלא רוח חיים אם ובנה הפעוט. על פי החשד, האם שככל הנראה סבלה מדיכאון לאחר לידה, חנקה את בנה למוות, ולאחר מכן שמה קץ לחייה. אוהב הלב, בחורה ממש נאה וטובה, טובת לב, באמת טובת לב. וחבל שהאנשים באמת לא פונים ברגע שמרגישים שיש איזו מצוקה. לפנות. מי שהזעיק את הכוחות היה בעלה של האישה, הוא חזר ממשמרת לילה ומצא את השניים ללא רוח חיים. לצידה מונח מכתב ההתאבדות שהותירה האם שמתאר את הדיכאון שחוותה. זה הדיכאון החלדה בדרך כלל מתאפיין כמו כל דיכאון אחר, מצב רוח ירוד, הפרעות בשינה, הרבה פעמים אין להם חשק לכלום וגם לפעמים אין להם חשק לחיים. בשנים האחרונות יותר ויותר נשים נחשפות ומספרות שחוו דיכאון לאחר הלידה. לפי הערכות, אחת מכל 7 נשים מתמודדת עם המחלה, אך עדיין מספר הנשים שהמערכת מצליחה לאתר נמוך. במדינת ישראל היום בעצם נשים אמורות לענות על שאלון שנקרא EPDS, שאלון שהוא סקר, שאלון סקר לבדיקה של דיכאון אחרי לידה. לצערי הרב נמצא שחלק גדול מהנשים לא ממלאות את השאלון הזה בכנות. בשאלון שיצרה קרן בריאה בשיתוף המרכז הרפואי שיבה, עולה כי בין השנים 2020 עד 2021, כ-70% מהנשים שענו על השאלון היו בסיכון לחוות דיכאון לאחר לידה. התפקיד הזה לא צריך להיות מוטל על אחיות טיפת חלב. התפקיד הזה הוא תפקיד של כל החברה. כל אחד מאיתנו הרי פוגש נשים הרות ונשים אחרי לידה, וכל אחד מאיתנו יכול פשוט לשאול מה שלומך. את אוכלת, את ישנה. הרבה פעמים נתפלא כמה אישה רק מחכה שישאלו אותה איך היא. והרבה פעמים ניתן לגיטימציה, אישה תספר לנו, ואנחנו יכולים להציל נפשות ככה. רק בתחילת השבוע נרצחו 2 ילדים שאביהם הוא החשוד המרכזי, ועדיין המדינה לא עושה מספיק כדי להיאבק בתופעה. הצעת החוק הזו שכבר למעשה מוכנה, יחד עם המלצות לשינוי תרבות ארגונית כדי שהרשויות השונות שפוגשות ילדים ופוגשות משפחות יוכלו לדבר ויעשו זאת, לדבר אחת עם השנייה, כל אחת עם הפסת מידע שנמצאת אצלה, אפשר למנוע רצח של ילדים. המקרה הזה הוא תמרור אזהרה לנשים שחוות דיכאון לאחר לידה ולא מקבלות מענה לתחושות הקשות. הבוקר זה נגמר בטרגדיה שהייתה יכולה להימנע.